שלום רב, חברות וחברים, לקוחות יקרים. הנה אנחנו נפגשים שוב, והפעם נדבר על האמן לארי אברמסון. לארי נולד בשנת 1954 בדרום אפריקה. בשנת 1961 הוא עלה עם משפחתו לישראל, והם התיישבו בירושלים. בשנת 1973 הוא למד בבית הספר לאמנות בצ'לסי שבלונדון, ועם שובו ארצה הצטרף כדפס וכעוצר תערוכות בסדנת ההדפס בירושלים. זה היה בשנים 1975 עד 1986. היצירות שלו במהלך שנות ה-80 עסקו במבחר, אם אפשר לומר, של סמלים של אמנות המודרניסטית האירופאית, ובראשם הריבוע השחור של קזימיר מלביץ', ולאחר מכן הריבוע הצהוב, דרכם יצר מצבים דינמיים המשלבים בין הפשטה לציור פיגורטיבי. דהיינו, ניתן לראות מצד אחד את המרובע, ולאחר מכן הוא עשה בבד כבשלו, בעיקר בהפשטה. בין השנים 1993-94 הוא יצר את סדרת היצירות צובה, שהוצגה בגלריה הקיבוץ. הסדרה כללה 38 יצירות נוף, בעצם 38 הטבעות על ניירות עיתון של ציורי הנוף, וכך נוצר מצב שציורי הצבע הדומם, על פי דגימות צמחייה שנלקחו מהאתר, הפכו להיות חלק מהיצירה. דהיינו, שילוב של ציור שמודפס על עיתון. התערוכה הפכה למוקד בדיון על האידיאולוגיה של הנוף הישראלי, אפשר לומר, והייצוג שלו. ולאחר מכן, בתערוכה מיני ישראל, שהייתה במוזיאון ישראל ב-2006, הוא הציע מודל אוטופי אלטרנטיבי של המרחב הישראלי, כאשר הדיון היה בין אותם 45 אמנים יוצרים. בשנת 2004 הוא הציג תערוכה שנקראת ערימות, שכללה רישומי פחם של ערימות פסולת בניין, שהתייחסו אל הנושא של תיאורי חורבות באומנות, ואל דמותו של הצייר היהודי גרמני פליקס נוסבאום. הסדרה הזו הוצגה במוזיאון פליקס נוסבאום באונסבריק גרמניה ובמשכן לאומנות על שם חיים עטר בעין חרוד. יצירותיו של לארי נעות בין הציור המודרני לשאלות הלאומיות, בין דימויים ישראלים מאוד של ירח על כידון הברוש של אלתרמן, ואחר כך ירח של זלי גורביץ', שבעבורו יצר אברמסון תחריטי מדי פעם. לארי הציג בתערוכות רבות וחשובות בארץ ובעולם כבר בשנת 1975, כבר בהיותו בן 21. הוא לימד בבצלאל, היה מרצה אורח במכון לאמנות בסן פרנסיסקו ושימש כפרופסור לאמנות בשנקר ברמת גן. לארי זכה בפרסים רבים, כאן ב-1979 פרס קולינר לאמן ישראלי צעיר מטעם מוזיאון ישראל, ב-1988 פרס מטעם קרן תרבות ישראל אמריקה, ב-1991 פרס על שם ז'אק אוחנה מטעם מוזיאון תל אביב, 1993 פרס שרת לתרבות ולאומנות, ב-1998 פרס שר החינוך והתרבות, וב-2007 פרס קרן מנדל ואבא פונדיק לאומנות ישראלית מטעם מוזיאון תל אביב. היצירות של לארי נמצאות במוזיאונים רבים ואצל אספנים חשובים רבים בארץ ובעולם. הן תמיד משלבות נפש, הן כאילו קלילות, מאוד אווריריות, אבל יש בהן טקסט מצוין. אז זהו, אני מקווה שנהנתם, אני מקווה שתהנו גם מהיצירות, והכי הרבה אני מקווה ומאחל לכם שתהנו מהחיים.